היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום אני הולכת לעשות לכם סרטון ללוק הזה שעליי, שזה עיניים ורודות ושפתיים ורודות והכל ממש גלואי ועדין. ושנייה לפני שאנחנו קופצים לסרטון, אני רוצה שתראו את זה. תראו את זה. וואו. זה קשת של המיקה, קשת לשיער של המיקה, והיא פשוט מושלמת. היא תפסה לי את כל השיער במשך כל הסרטון, וכל כך התלהבתי שהייתי חייבת לשתף אתכם. אז אפשר להשיג אותה באתר של המיקה אוקיי? ואם בא לכם לראות איך עשיתי את הלוק הזה, אז תמשיכו לצפות. אני מתחילה עם קרם פנים, וזה כמובן האהוב שלי. הקרם פנים של Clean and Clear, והוא נטול שומן, אז הוא מעולה לעור שומני. והוא כבר נגמר לי. כמעט. אני שמה אותו על כל הפנים. ואני עוברת לקונסילר. אני הולכת להשתמש בקונסילר הזה של לוריאל טרו מאץ', וזה בגוון 2. ואני שמה אותו רק כדי להסתיר את הפיצונים. ואני אטשטש עם המברשת שלי מהאיביי, החמודה הזאתי, קטנה. את האמת שזאתי מוואו, אבל יש לי עוד אחת מהאיביי. הן זהות לחלוטין. למייקאפ אני הולכת להשתמש ברבלון קולר סטי בגוון 200, ואני הולכת לשים ממנו ממש טיפה, אני לא הולכת לעשות ממנו כיסוי ממש גבוה. אני הולכת לבנות אותו, כמו שאומרים. ואני הולכת להשתמש עם המברשת האהובה עליי בזמן האחרון. זאת המברשת של ביוטי קר הזוויתית, וקוראים לה Medium Flat Angle Kabuki במספר 18. אני עוברת לקונסילר. לקונסילר אני הולכת להשתמש בקונסילר הזה של אסנס, שסוף סוף מצאתי אותו ואני מאוהבת בו, והוא בגוון 01 סופט בייג'. ואני הולכת לשים אותו מתחת לעיניים, ונגיד מקומות שלא הצלחתי להסתיר כמו שצריך. אוקיי. לקיבוע הקונסילר אני הולכת להשתמש בפלטה הזאת של אמה מילאנו, הפלטת הערות והצללות. היא נראית ככה. ואני הולכת להשתמש בגוון הבהיר שבו לקבע את הקונסילר. ואת שאר הפנים אני אקבע עם הפודרה HD של ביוטי קר. פודרה מעולה, לכו תקנו אחת כזאתי. אני עוברת לאותה פלטה של אמה מילאנו, ואני לוקחת את המברשת קונטור של סמאשבוקס, ואני לוקחת את הגוון האפרפר שפה, ואני הולכת ליצור צל מתחת לעצמות הלחיים. אני הולכת לעשות כזה עצמות לחיים חדות וחטובות, ולעצר את המבנה של הפנים שלי כי הוא עגול. לחמם את שאר הפנים אני לוקחת את המברשת באפינג בראש של ריל טכניקס, ואני לוקחת את הגוון של הברונזר, בהיר יותר, בהיר והשקה. אני לוקחת את הבהיר יותר ואני הולכת לשזף את הפנים. אוקיי, זה סופר פיגמנטי. ואני אטשטש טוב טוב את הכל ביחד.
איתה סיימנו, תודה רבה. אני הולכת לקחת את המברשת הזאת, הקבוקי של אלמקיאז', שמתי עליה סרט שתהיה כזאת ורודה עם נקודות, ואני הולכת לקחת את הברונזר הענק של סופט טאץ', ואני הולכת לערבב בין כל הגוונים ולשים מעל ההצללה שעשינו. הוא משמש לי גם בתור ברונזר וגם בתור סומק. אוקיי. לשימר, אני הולכת להשתמש באותו ברונזר, ואני אקח את הגוון הזה שפה, ושמה מעל עצמות הלחיים. כמובן שאני צריכה יותר שימר, ואני לא יכולה לוותר על השימר שלי. אני אקח את הצללית של ביוטי קר, בגוון 29, צללית אפויה. נראית ככה. ואני הולכת להוסיף אותה בתור שימר. אוקיי. לגבות, אני אשתמש בג'ל גבות של עופרה, בגוון חאקי, עם המברשת הזאת זוויתית של אסנס, נראית ככה, ואני אמלא את הגבות. אני לוקחת ממש טיפונת, אני שמה על היד, ואם אני אצטרך עוד חומר אני אוסיף. ולא לשכוח לעשות את המכסה שהחומר לא יתייבש. אני אקח מרה של המרילו, ואמלא את הגבות בעדינות. אני אתקרב כדי שתראו. בואו נעבור לעיניים. לעיניים אני אשתמש בפלטה החדשה שלי, המושלמת, המהירה שאני מאוהבת בה, וואו, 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 של סמאשבוקס, הדאבל אקספלוז'ר. ואני הולכת לעשות מראה מאוד עדין וברדרד וחמוד כזה. ואני אתחיל עם מברשת טשטוש גדולה, זאת של ג'ספ, כן, 217, פלאפית. ואני לוקחת את הגוון החום שפה, ואני אטשטש אותו לתוך השקע. אני לוקחת את הצללית שליד, הסגלגלה, וגם אותה אני אטשטש לשקע. אוקיי. ולצללית המושלמת שאני הולכת לשים על כל גלגל העין, זאתי, הצללית שכאן, הוורודה הזאתי, מושלמת. אני הולכת להרטיב טיפה את המברשת במים, ואת השאריות לנגב על נייר, כשהיא לא תהיה רטובה מדי, כי אפשר להשתמש בפלטה הזאת עם מים. ואני אניח את הצללית הזאתי על כל האפף. עם המברשת שמגיעה עם הפלטה כמובן. ואני חוזרת למברשת שהשתמשתי בה בהתחלה, ואני הולכת לטשטש הכל בלי שום חומר נוסף. באמצע, אני רוצה לשים באמצע הצללית, אחת בהירה יותר, אני אשתמש בצללית הזאת שפה, הכסופה, ונשים אותה רק על אמצע האפף, ממש רק באמצע.
מאוהבת. אוקיי, אייליינר. לאייליינר אני אשתמש באייליינר של ביוטי קר, מפקק הזהב. אני הולכת לעשות אייליינר דק, כדי שיראו את הצלליות שלי. אוקיי, אני אתקרב טיפה, כדי שתוכלו לראות. ואני עושה אייליינר דק. אוקיי, אולי לא. ולמאסקרה אני אשתמש במאסקרה של אסנס החדשה. קוראים לה I like big lashes. I like long lashes. אוקיי. אחלה מאסקרה באמת. משכבה אחת. ושכבה שנייה. אני לוקחת עיפרון לבן ואני שמה אותו בקו המים. זה העיפרון הלבן של ניקס, הג'מבו פנסיל, בגוון מילק. ואני הולכת לקחת טיפה מהמאסקרה ולשים ממש טיפונת בריסים בזווית החיצונית של העין. ממש ממש. רק 2-3 ריסים בודדים. לשפתיים, אני הולכת להשתמש בעיפרון שפתיים של ביוטי קר, של איזה. נראה לי שאת מספר 19, כן. אני הולכת להשתמש בעיפרון של ביוטי קר, עיפרון השפתיים, מספר 19. קודם כל אני רק אפתח אותו. ואני הולכת לשים באמצע השפתיים את השפתון הזה של סקרה, הוא ניוד, בגוון 04. אני הולכת לשים קצת פודרה שקופה על השפתיים. אני אקח את הפודרה השקופה של אסנס. אני אקח את הפודרה השקופה של אסנס, נראית ככה, ואני אשים אותה על השפתון כדי שהוא לא יזוז לי. רגע, איך שכחתי לשים שימר בזווית הפנימית של העין ובעצם הגבה. אני אשתמש באותה צללית ששמתי, השתמשתי בה לשימר, ה-29 של ביוטי קר, ונשים אותה מתחת לעצם הגבה ובזווית הפנימית של העין. וזהו, זה כל הלוק שלי להיום. תודה רבה שצפיתם וניפגש בסרטון הבא. להתראות!